כל דמות בסיפור שנשמע עתה מתוארת על ידי אחד מכלי התזמורת, הציפור על ידי החליל. הברווז על ידי האבוב. החתול על ידי הקלרנית בצליליה הנמוכים. הסבא על ידי הבסון. הזאב על ידי שלוש קרנות. פטר על ידי כלי הקשת. ויריות הציידים על ידי תופי הדוד והטוף הגדול. השכם בבוקר אחד פתח פטר את השער ויצא אל האחו הגדול והירוק. על ענף של עץ גדול ישבה ציפור קטנה, חברתו של פטר. הכל שקט, צייצה הציפור בחדווה. כעבור שעה קלה ברווז בא, מתנדנד על כפותיו. שמח הברווז כי פטר לא הגיב את השער, והחליט לצאת ולשחות בבריכה העמוקה אשר באחו. Thank you.
מי שראתה ציפור את הברווז, ירדה אל הדשא ומשכה בכתפיה. איזה מין ציפור אתה, אם אינך יודע לעוף? אמרה היא. על זה השיב הברווז. איזה מין ציפור את, אם אינך יודעת לשחות? וצלל בבריכה. וכך היו מתווכחים ומתווכחים. הברווז שוחה על פני המים, והציפור מנטרת לאורך החוף. לפתע פתאום ראה פטר משהו מתנועע על הדשא. חתול היה זה המתגנב ובא. חשב החתול, הציפור עסוקה בוויכוח את פסנה, ולאט לאט התקרב אליה על רגלי הכתיפה שלו. זהירות! קרא פטר, והציפור חיש קל עלתה על העץ. הברווז מגעגע ונוזף בחתול. מרחוק כמובן, מאמצע הבריכה. החתול סבב סביב העץ וחשב, האם כדאי לי לטפס כל כך גבוה? עד שהגיע למעלה, תפרח לך ציפור. והנה בא סבא, כועס מאוד על פטר שהלך לבדו לאחו. האחו זה מקום מסוכן מאוד, אם יבוא הזאב מן היער, מה תעשה אז? שם לב לדבריו של סבא. ילדים כמו פטר אינם מפחדים מפני זאבים.
אחז בידו של פטר, הוליכו הביתה ונעל את השער. מיד אחרי שהלך פטר, והנה זאב גדול ואפור יצא מן היער. כהרף עין, עלה החתול על העץ. הברווז החל מגעגע, אולם מרוב התרגשות קפץ מן הבריכה. ביקש הברווז לברוח, להימלט על נפשו ולא יכול. הזאב מתקרב ומתקרב ומתקרב, והנה הדביק אותו. תפס אותו ובלה אותו בבת אחת. והנה כך היה המצב. החתול ישב על ענף אחד, הציפור על ענף אחר, לא קרוב מדי לחתול. Thank you.
והזאב סובב והולך מסביב לעץ ומביט עליהם בעיניים רעבות. ובינתיים עמד פטר בלי שום פחד מאחורי השער הסגור והסתכל בכל מה שהתרחש. רץ הביתה, לקח חבל עבה וטיפס על חומת האבנים. אחד הענפים אשר סביבו התהלך הזאב תלוי ומושט היה מעל לחומה. אחז פטר בענף וחיש קל עלה וטיפס על העץ. אמר פטר לציפור, רדי וחוגי חוגים מעל לראשו של הזאב, אך היזהרי לבל יתפוס אותך. הציפור כמעט שנגעה בכנפיה בראשו של הזאב, והזאב היה הופך ראשו, פוער לו אור וקופץ מצד זה לצד זה. כמה הרגיזה הציפור את הזאב, והזאב כל כך רצה לתפוס אותה, אולם הציפור הייתה חכמה ממנו, והזאב בתכלית הפשטות לא יכול היה לעשות שום דבר. ובינתיים עשה פטר לולאה בחבל והוריד אותו לאט לאט למטה. תפס את הזאב בזנבו ומשך בכל כוחותיו. כשהרגיש הזאב שנתפס, החל לקפוץ קפיצות פראיות וביקש להימלט.
אך פטר קשר את קצהו השני של החבל לעץ. וקפיצותיו של הזאב רק הדקו את החבל יותר ויותר. בו ברגע יצאו הציידים מן היער, בעקבות הזאב יצאו והיו יורים בלכתם. תראו, צעק פטר מהעץ, הציפור ואני כבר תפסנו את הזאב. עכשיו עזרו לנו בבקשה להביא אותו לגן החיות. טוב? שערו נא בנפשכם את תהלוכת הניצחון. פטר בראש, אחריו הציידים המושכים את הזאב.
המאסף, סבא וחתול. סבא מניד ראשו באי רצון. נו, טוב, אבל אילו לא היה תופס פטר את הזאב, מה היה אז? ומעליהם, גבוה גבוה, עפה הציפור, מצפצפת בחדווה. הביטו, כמה אמיצים אנחנו, פטר ואני. הביטו, מה תפסנו? ואם תקשיבו היטב היטב, תוכלו לשמוע כיצד מגעגע הברווז בכרסו של הזאב. משום שהזאב, מרוב חיפזון, בלע אותו חיים.